אני רוצה להזמין את אביב רפואה מבי 2, ואת אלעד גולדנברג מאיבי, ואת יובל עתד, יושב ראש ומייסד צ'יינה בי ישראל, ואת אחיה פריץ, המנכ״ל מגזר עסקי בקהל, ואת אלי לוי, כן, זה בסדר, מותר למחוא כפיים, ואת אלי לוי מוואלה, ואת אלון רז מזאפ, כולם יחד. כן, אני זוכר, אני זוכר. גלובס לחוצים על צילום, כי הדדליין שלהם מדפיסים באיזה 12 בצהריים. תפסו את המקומות, אל תתיישבו עדיין. רגע, רגע, לא לשבת, אתם לא כאלה מבוגרים. תעמדו רגע. בשביל גלובס, תעמוד שנייה בשביל גלובס. לא יקרה כלום. יו, משוגעת. זה שלי. עוד אחד. חסר אחד? אנחנו בסדר? טוב. רגע, צילמנו כבר, נכון? אני יכול להוריד את זה. לא פה, ספורט. טוב, כולכם ותיקים פה. אתם מכירים כבר את המשחק. אז הגיע הזמן לחדש קצת, אני רוצה לאלתר, בואו תזרמו איתי. משחק אסוציאציות קטן, תגובה של שתי מילים, אני זורק לכם כל אחד תגובה של שתי מילים, בסדר? אביב את הראשון. מדהימה. אמזון. השראה. אחי, אתה בחוץ, צא בבקשה מהבמה. אמזון. A to Z. הדש הזה שהם עשו, הדור דש הזה. מתחרה ראוי. ודאות. אתה צריך להגיד מטרה להשתלטות. כן. תודה. יובל? פרסונליזציה. אוקיי, עכשיו אתה מתחיל את הסבב חזרה. סין. הכי טוב, הכי זול. מגוון, הכי זול. עולם של הזדמנויות. אם תעלים אותה מהמפה, אז ישראל זה מרכז העולם. זה בעיה, אחרי אלון תמיד אני צריך לחשוב על משהו קצת יותר מבריק. סין, אם אין לך סין, חבל. Made in China. Made in China. טוב, אתה מתחיל את הסיבוב הבא, ביטקוין. טרנד. חולף? לא אמרתי חולף, אמרתי טרנד. אוקיי. חולף באיזשהו שלב. אחי 2012. Buzzword. שווה לעקוב. פיקציה. טרנד. פיקציה. יובל, החזרות. 365 יום מרגע קנייה בחינם. לא ביקשתי את הסעיף בחוזה התקשרות, אבל נזרום איתך. הזדמנות לתת שירות טוב. הזדמנות למכור יותר. בזאפוס זה 35% והם שינו את העולם. טוב, אז הרגולטור אומר ש... אני פה האנייבלר של כולם, אז כן. מבחינתי, החזרות, הוצאות, כל עוד עושים את זה בכרטיס הנכון, זה בסדר. אני רוצה להחזיר לך את הכרטיס קל שלי, אגב. כן? החזרות, כאב ראש, גם ללקוח, גם לאתר, צריך לשפר. צריך לשפר, אוקיי. אחד לפני אחרון, קניונים. זה הכי 2009, לדעתי. הכי 89, אפשר לומר גם. יישארו לנצח. נקודות איסוף של מוצרים שקונים אונליין. ימשיכו להיות שם ויתנו חוויה אחרת וחדשה עם האונליין. ימשיכו להיות שם, חלקם הפחות טובים באמת יהיו נקודות איסוף. לבתי קולנוע ומסעדות. ואחרון, דואר ישראל. אוקיי. אני ארסן את עצמי. עבור. זה הופך חוויית קנייה טובה בקצה שלה לחוויה לא טובה לצערי. מנסים. מה שאלת אמר? מה הסמל? הצבי ישראל על במותיך חלל? וואי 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 וואי. נהיה קצת יותר עדין. ישראלי, ישראלי. עם יתרונות ועם חסרונות. אז אני פתחתי כאן את הטלפון, כי בדיוק קיבלתי פוש לפני 5 דקות מחדשות 2, שמספר על זה שמנכ״ל הדואר הבטיח הבוקר בכנסת, לפני 5 דקות, שירות תוך 10 דקות לכולם.
אז יש... תשאל עוד פעם, תשאל מההתחלה. יש צ'אנס, יש צ'אנס. יש המשך לפרק הזה בתהילים. בדיוק. נזכור, Go E-commerce 2016, נתחיל בדואר ישראל. טוב, עכשיו כולכם, ביקשנו מכולכם שאלות שתרצו להישאל. אנחנו נשאל את השאלות האלה, אבל לא את מי שביקש אותן. בסדר? הרבבנו פשוט את הסדר, כדי שלשמור על קצת עניין, אבל בואו נתחיל בכמה שאלות כלליות. הכנס השנה בסימן Customer Experience 360, מה זה בשבילכם, אבל דוגמה פשוטה וקצרה, מה זה חוויית צרכנות אולטימטיבית? להתפרץ חופשי. הנה, אלון עשה את זה, הוא הבין את הרעיון. חוויית שירות מושלמת היא שהמותג מלווה את הצרכן לכל אורך מסע הרכישה, מהשלב של בכלל הצורך, הוא מאיר אצלו את הצורך, אחרי זה השלב של ה... חיפוש של החלופות, הבחירה של החלופות, הטרנזקציה, הקנייה החוזרת וניהול הקשר לקוח וכל מה שאמרתי בשלוש לחיצות כפתור, לא יותר. בשלוש לחיצות? גג. שתיים, שלוש לחיצות כפתור וכל מסע הרכישה הזה קורה בצורה סימלס שהצרכן פשוט נהנה מחוויה אדירה כשזה קורה עם מסכים הורסים ביופיים ופשוטים בפונקציונליות שלהם. אז כל המסע הזה בשתיים, שלוש לקיצות כפתור. זה בעיניי חוויה מושלמת. אני אומר, התרגשות בקנייה, ודאות בתהליך. זאת אומרת, בתהליך הקנייה, שיהיה את החוויה, המגוון הגדול, מה אני רוצה, מה זה. ברגע שלחצתי, שיהיה לי ודאות מלאה. פשוט ודאות מלאה. ודאות שנוצרת דרך שקיפות, דרך תהליך וכו', אבל שיהיה לי ודאות. זה משחק מעניין, אתה לוקח את זה מהמישור המחירי, אתה לוקח את זה מהמישור ה-UX, UI, לעניין לחלוטין פסיכולוגי. ודאות מול התרגשות. זה הכל. אני חושב שככה זה עובד. זאת אומרת, כשמדברים פה על אמזון, מה זה אמזון? ההתרגשות מהמבחר האינסופי, המחירים הטובים, אבל הוודאות המוחלטת, שמה שהזמנת תקבל. שזה קורה. כן. אני חושב שבסוף צריך לייצר חוויה הוליסטית, שאי אפשר לעבוד על הלקוח. זאת אומרת, צריך לייצר חוויה הוליסטית שמדברת גם על העובד, מתחיל בעובד. ספקים וכמובן הלקוחות ופשוט לעשות הכל בכוונה של לגרום להם להיות מאושרים אבל באמת, באמת מהלב ולא בשביל סיסמה שיווקית. אני חושב שבסופו של דבר, אני רוצה להציע גישה טיפה שונה. אני חושב שבסופו של דבר מה שקורה באי-קום או אם-קום או לא משנה בכל העולם תוכן הזה שנקרא מסחר אלקטרוני בסוף הוא איזשהו גלגול ארוך שנים של מה שהיה לפני אלפי שנים שמישהו, האדם הקדמון בא עם התרנגולת ועשה טרייד לטובת העז ובמשך הזמן התפתח המסחר והיו קצת, נוצר כסף ונהיו קניונים ונהיו חנויות וחוויית הרכישה בחנות בעצם חוויה רב חושית. אני מגיע לחנות, אני מדבר עם מישהו, אני סופג איזשהו מסתכל על הדברים, מריח, שומע. התרגשת פעם מלהריח את העז החדשה שאתה קונה עכשיו? כן, בדיוק. או את התרנגולת, תלוי על מה בא לך באותו בוקר. להריח. אחת הסטיות שלו, בן אדם. אני חושב ש... שוב, אני אומר אתרים, אבל זה יכול להיות כל פלטפורמה שהיא מנסה לייצר איזושהי חוויה ברכישה ללקוח, אם היא תשכיל לנסות לעשות את החיקוי הכי מוצלח של החוויה הבסיסית של הרכישה, כנראה שהיא תיתן את החוויה האולטימטיבית. עכשיו, אני לא יודע כמה מתקדמים הסטארט-אפים עם הריח, אבל אני חושב שבכל מה שקשור לאינטראקציה ולספיגת האווירה מסביב, כבר אנחנו נמצאים במקומות מאוד טובים. אני רוצה להמשיך קצת את החייה, כי לדעתי חוויית לקוח משלבת את כל החושים שלנו. זאת אומרת, והדוגמה של ריח היא קלאסית, זאת אומרת, כי נגיד במכוניות חדשות, יש ריח של מכונית חדשה, אין דבר כזה. זאת אומרת, יש ספרי ששמים במפעל שמקפיץ לנו חוקים, מקפיץ לנו כל מיני מחשבות וזיכרונות, וגורם לנו להרגיש טוב. זאת אומרת, אני חושב שחוויית בכלל, לקוחות טובה היא מתחילה בהבנה של מה הלקוח רוצה, מה הצורך שלו. אמרו כאן היבטים פסיכולוגיים, אבל זה לאו דווקא. זאת אומרת, זה גם יכולים להיות היבטים מאוד מיידיים של סיפוק שצריך לתת, אבל היא כן מערבת מחשבה מעמיקה כשמתכננים אותה. זאת אומרת, היא לא באה מהמקום של העסק, איך אני עושה יותר כסף, זה איך אני יוצר לקוח שהוא יותר מעורב איתי בעסק, עם המותג שלי, הוא מרגיש אותו, הוא חי אותו, כמו שאני הייתי רוצה שהם יחיו את המותג. אבל נדמה לי שב-2015, כשמדברים על חוויית לקוח אולטימטיבי, צריך לחדד את זה קצת, כי מה שאתה אומר עכשיו היה נכון באמת מימי העז. מה זה אומר עכשיו, עכשיו, יולי 2015? אני פשוט חושב שמאז ימי העז ועד היום, בני אדם השתנו, אבל לא הרבה. זאת אומרת, אנחנו בסוף אותם אנשים שרוב האינטראקציה המשמעותית שלנו בחיים מתבצעת בעולם הפיזי,
וזה שהמסחר או אלמנטים ממנו מקבלים דרך אחרת או משמעות חדשה, זה עדיין לא משנה את הצורך הבסיסי או את הרגשות הבסיסיים שנמצאים שם במקור. אני חושב דרך אגב שצריך... עוד מדד אחד קטן, אני עוד שנייה אחזור אליך אלון, אני רוצה גם להציע את המדד שבודק האם החוויה הייתה טובה, ואולי דרך זה להגיד, יש לי בן שהוא מוזיקאי, אגב תכנסו יוטיוב גלגל חמישי, אחלה להקת רוק, הבטחתי לו. כל פעם שהם עושים שיר חדש, הוא בא לשאול אותי, נו, מה דעתך וזה? ואז אמרתי לו, אתה יודע מה? בוא נעשה מדד אחד. אם 10 חברים שלך שומעים את השיר ומיד מבקשים לשמוע אותו עוד פעם, כנראה ששיחקת אותה. אם אני חוויתי איזושהי חוויית רכישה כזו או אחרת באיזושהי פלטפורמה, ואיך שסיימתי את החוויה, שנייה, מה שנקרא, ביום שאחרי, אני רוצה לחזור ולקנות בו, כנראה שזה המדד המוצלח. רק היום שאחרי זה לא שגמרת לקנות, זה שקיבלת את המוצר. כן, בסדר, תשים איפה שאתה רוצה. השאלה כמה ימים עברו שם בין לבין, אביב. אני חושב שבאיזשהו מקום, אתה יודע, ישראל נמצאת קצת בדיליי, ואנחנו מציינים פה כל מיני דברים שהם נורא טריוויאליים, והם די ברורים. הקטע הזה של משלוח מהיר, והקטע הזה של ודאות וכולי, הם נכונים, הם קריטיים, אבל אם נסתכל על העולם, בייחוד על ארצות הברית ו-UK, שמובילות, זה כבר במקום אחר לגמרי. המשחק הוא הרבה יותר קרוב לעולם הפרסום, לעולם השיווק. וזה איך אתה דווקא מביא את הטוויסט האחר. איך אתה מייצר באמת משהו אצל הלקוח שהוא זכיר, כי בסוף כל האתרים אומרים את אותו דבר. ואתה צריך להגיע למצב שהלקוח יש לו עדיפות לבוא אליך ולקנות אצלך, כי יש משהו שלפעמים אתה לא יכול להסביר אותו, כן, במילים. זה לא בולטים בשקף במצגת. זה הרבה מעבר לזה. כמו שאתה נכנס למסעדה טובה, אתה יוצא עם אווירה טובה ואתה אומר לפה אני רוצה לחזור. אתה לא תמיד תדע לשים את האצבע, אבל זה צריך להיות מדויק, זה צריך להיות יצירתי, וזאת המטרה שלנו, זה מה שאנחנו כל היום עובדים עליו, לדעתי בהצלחה גדולה. תשמע, אם אני חושב, רגע, אם אני חושב על הזווית של חלק מהמאזינים כאן, שיכול להיות שחלקם עובדים באתרי סחר, חלקם רוצים לפתוח, חלקם כבר פתחו ורוצים לשפר. אני רוצה שהם יישארו, אולי גם אתה, יישארו עם משהו יותר מאשר הדבר הבלתי ניתן להגדרה, הדבר... אז מה לעשות? איך להתקרב לדבר הבלתי ניתן להגדרה? קודם כל, אתה חייב לעמוד בכל הסטנדרטים שנאמרו פה. כן, כל מה שנאמר הוא סופר נכון, וזה תנאי בסיסי, לדעתי היום, אנחנו קצת ב-2005, כמו שאמרת, הכנס הזה הוא כבר שנה שלישית, ואני לא טועה. נכון. אני קצת מרגיש שחוזרים פה על אותם מסרים שנאמרו גם בכנס הקודם, ואני חושב שצריך להתקדם הלאה. הנושא של לוגיסטיקה ושילוח, לדוגמה, אנחנו הכרזנו עליו בכנס הקודם, שנה שעברה, אנחנו כבר שנה שלמה מגיעים לאנשים same day delivery ו-next day delivery, ואני חושב שאנשים כבר התרגלו לזה, ואני שמח על זה שיש עוד חברות שמשפרות את ההיבט הזה. אני חושב שצריך ללכת צעד אחד קדימה, וגם אתרים חדשים או שחקנים קטנים יותר שרוצים להיכנס לתחום, צריכים לחשוב על מה הערך המוסף הנוסף שהם מביאים ללקוח, מעבר לדברים הבסיסיים שבלעדיהם פשוט אין זכות קיום לאתר e-commerce היום, ודווקא לאתרים קטנים ונשתיים יש יותר מרחב לעשות את זה, כי הם מייצרים איזושהי חוויה שהיא מאוד מאוד ייחודית או ספציפית בתחום מסוים, לקהל יעד מסוים. קל יותר לייצר את זה באתרים נישתיים, דווקא לעומת הפלטפורמות הגדולות כמונו, שנותנות שירות לכלל האוכלוסייה ועם עשרות אלפי מקטים, שם זה יותר קשה. ועדיין אתה יודע להגיד לי מה התשובה של ביי 2 לאתגר שהצבת? כן, תראה, ביי 2 בסופו של דבר, כמו שיובל גם ציין, אנחנו שמים בסופו של דבר את הלקוח במרכז. וההסתכלות שלנו אומרת שבואו לא נדבר ללקוח בסיסמאות ובכל מיני ביטויים, אלא באמת נביא לו בסוף את התוצאה הסופית, ולא משנה מאיפה היא מגיעה. לכן בייטו מציע גם שירות של קנייה מישראל, מספקים ישראלים, גם שירות של יבוא אישי מארצות הברית, באמצעות שירות בייטו USA שלנו, גם חוויות שקשורות לא רק במוצרים פיזיים, כמו תיירות וכולי. ובייטו, אני חושב שבארבע שנים שאנחנו פה בשוק והצלחנו להגיע לטראפיק עצום, וכמות רכישות מאוד מאוד גדולה, כנראה שאנחנו עושים משהו נכון בדרך מול הגולשים. אני רוצה להוסיף, או אולי לסכם פה את כל מה שנאמר, בהודעת פוש שקיבלתי, ואני חושב שזה בעצם מסכם, או לשם זה כולנו פה עושים מה שאנחנו עושים. אז אני אקריא. רגע, אני יודע איזה הודעת פוש. ועדת הכנסת, אורן חזן לא עשה שום דבר רע. זה זה? לא, קרוב, קרוב. תקראו, זה שאתה זה גם אחר. אז ההודעה שקיבלתי מיני רבות היא כזו, לשירות לקוחות שלום, המוצר הגיע עם שליח ואני רוצה להודות על הטיפול המקצועי והמהיר ברכישה. המוצר נבדק ועובד כראוי. אני חייב לציין שרמת השירות שהפגנתם הייתה גבוהה מאוד ועל כך תודה רבה.
אשמח להמשיך ולרכוש מוצרים באתר צ'יינאבאי, ובהחלט אמליץ לחבריי גם לעשות כך. כל הכבוד. את השם אני לא אומר, עכשיו... עד שאמרת צ'יינאבאי, הייתי בטוח שחטפת את הטלפון של לילי. נכון, כמעט. אני רוצה להבין, אנחנו בהפסקת פרסומות עכשיו? בדיוק, אז אנחנו... בסוף... אנחנו בהפסקה מפרסומות. בסוף, חשוב להבין. נגמרו הפרסומות. אנחנו כולנו יכולים להגיד הרבה דברים, ולעשות באמת את המירב, אבל בסוף, כל אחד פה מאיתנו רוצה להגיע ל-SMS הזה. אני מסכים, יובל. יפה, טוב. לא יודע של מי זה, אבל... בואו נעשה את הפסקה מהפרסומות, ואני אבקש מכם אמזון חוגגת עכשיו 20 שנה, אנחנו יודעים במה היא רוצה לחגוג את השנה ה-20 שלה, זה עם הטיסנים האלה, נכון? עם דליברי באמצעות דרונס, כלי תעופה בלתי מאוישים. לא רק, אגב, אמזון התחילה עכשיו בשירות חדש, אני לא יודע אם אתם מכירים, היא שולחת, וזה לא בדיחה, היא שולחת ללקוחות של המוצרים שהם לא הזמינו. אמיתי לגמרי, דרור, בגלל שיש להם פרופיילינג מאוד מאוד יפה ומסודר וטוב על הלקוחות, הם רואים שאשתי, טוב, הבן שלי, אשתי, מזמינה סוג מסוים של ספרים כבר מזה שנה, כל חודש ספר חדש. הם מניחים שהיא תאהב את הספר מאותה קטגוריה, הם שולחים לה, רוצה, תשלמי, לא רוצה, תחזירי. לפחות באמריקה זה עובד. אני חושב שאמזון היא אלופת העולם, בדיוק במה שהכי יציין. זה כאילו האינטגרציה האופטימלית שכל מה שצריך לקרות. אפשר לדמיין את זה. את אמזון ועולם האי-קומרס, אמזון כאילו זה כמו המג'יק סטיק של גבי אנד דבי. כאילו, היא חוזה מראש, אתה לא צריך אפילו להזמין, זה כבר מגיע אליך. אתה עם המוצר החדש שלה, עם הדשא הזה, אתה בלחיצת כפתור, המוצר אחרי שעה אצלך בבית, שרשרת ערך כמעט מושלמת, כלי ביג דאטה ופרסונליזציה, שמעוררים את הצורך עוד לפני שאתה בכלל חווה אותו. כן. זה כאילו לקחת את המצוינות של האי-קומרס לאקסטרים בכל אחד מהרכיבים האלה של מסע הרכישה של הלקוח. איזה עוד רכיבים? אמזון עושה את העתיד, אצל אמזון העתיד כבר היום. אבל אני לא רוצה את השיחה על אמזון, אני רוצה את השיחה לעתיד. לאיפה אנחנו הולכים? מה המגמות העיקריות שאתם רואים? ואיפה ישראל על המפה הזאת? אני חושב שהעתיד, היא באמת אפשר להסתכל כאילו על דברים שאמזון מדברת עליהם, אבל העתיד הוא שפלטפורמות האי-קומרס, בוא נגיד את זה ככה. אנחנו כולנו סביב האי-קומרס, אבל בואו לא נשכח מה חשוב בחיים. חשוב בחיים להיות עם המשפחה, להיות עם החברים, לעסוק בתחביבים, להיות בריא. ואני חושב שהאי-קומרס, העתיד של האי-קומרס, הוא שהאי-קומרס יהיה, לא יהיה נטל, לעשות קניות זה לא צריך להיות נטל. ואפילו החוויה שבקנייה גם היא משנית בחשיבותה. כל העסק הזה צריך לעבוד בצורה שהיא כל כך סימלס, שאתה פשוט תעבור ליד המוצר שהרגע נגמר לך, תעביר איזשהו ברקוד, וזה יגיע אליך הביתה אחרי שעה. אנשים לא צריכים להתעסק עם הסל של קניות, גם לא במובן הטוב של הדיסקאברי דרך אגב, יש גם מובן נהדר של הכיף שבשופינג, אבל בגדול, פלטפורמות האי-קומרס המצוינות של העתיד, זה אלה שידעו מראש מה הצרכן רוצה, ידאגו שזה יגיע אליו הביתה, ועצם תהליך הקנייה יקרה בלחיצת כפתור אחת או שתיים, או אפילו בלי לחיצה. מעצם המעבר ליד המוצר, סריקתו, ואוטומטית זה הולך לאיזושהי עגלת קניות שמגיעה אליך, ואתה פשוט לא צריך להתעסק עם קניות, אתה צריך להתעסק עם לעשות חיים. כלומר, מה שאתם עושים יהיה פשוט פחות נוכח בחיים שלי. מה זה? תהיו לי שקופים, כולכם, תהיו לי שקופים. לא רוצה לראות אתכם בכלל. זה מה שאתה אומר. לא, אל תפריעו לי בדרך, אל תעמדו לי בדרך. ממש לא. ברגע שאנחנו מצליחים לממש את הוויז'ן הזה, אנחנו הופכים להיות הסייען שלך, אנחנו הופכים להיות הגוף הזה שסוגר לך את הפינה, בנושא מוצרים, בנושא שירותים, בנושא אנטרטיימנט שאתה צורך, בכל פעולה שאתה צריך לעשות, שהיא צריכה להיות פעולת רכישה דיגיטלית, אתה בסוף, יש לך את העוזר הזה שהולך לידך. כן. אני חושב שבמובן הזה, אמזון הם באמת השראה אדירה, כי הם מסתכלים על עצמם בתור הגוף שבאמת מתכנן להיות המלווה הזה, הקונסיירג' הזה שהולך לידך, בכל תחומי החיים. אנחנו כאילו מסתכלים על e-commerce של מוצרים שהם נגישים, שהם tangible, אבל זה ממש לא רק כך. יש את עולם השירותים שהוא עולם עצום. כן. אלעד, מגמות שעוד לא דיברנו עליהן? כן, אני בלי ספק חושב שההיבט הזה שנתת את הדוגמה של הרחפנים, אבל הוא מסביר את החשיבות, אלון דיבר על שירותים, אבל באמת העולם שלי הוא עולם של מוצרים פיזיים, ואני חושב שבעולם של המוצרים הפיזיים ההגעה של המוצר אל הלקוח הוא מאוד קריטי, ואנחנו רואים סביב זה המון דברים, דוגמה קצת מדור פרסומי גם שלנו, בערים גדולות בחול יש שירות שנקרא eBay Now, בעצם אתה קונה דרך eBay סחורה מקמעונאי
מגיע שליח, מביא את הסחורה מהחנות בשבילך עד הבית. זאת אומרת, אנחנו ממפים את הסחורה שנמצאת ברדיוס ממך, ותוך שעה אתה מקבל מוצר. עכשיו, זה יכול להיות, והיוז קייסים שלנו, המקרים שאנחנו רואים זה אנשים שבגמר הסופרבול פתאום הטלוויזיה לא עובדת. רגע, אז מה אתה אומר לי? כאן יש שילוב של אופליין ואונליין בתוך אי-ביי? כן, מאוד. יש לנו אמזון, יש לנו פתח חנות פיזית בניו יורק, יש לה חנות. אז מעבר אנחנו לאו דווקא הקונספט של חנות פיזית, אלא שאין מלחמה בין העולמות האלה, וקצת משלים את אלון, כי החוויה היא רציפה. זאת אומרת, במקום שאני אכנס הביתה עכשיו ואיסע לקנות טלוויזיה בבסט ביי, פשוט אני מחפש באי-ביי איזה דגמים יש קרובים הביתה, אני לוחץ ומגיע שליח, אבל זה גם הולך למקומות אחרים. נגיד, אנחנו כולם מבינים את הצורך של לקוח לעקוב אחרי משלוח. אני פגשתי 2-3 חברות כבר ישראליות שמפתחות פתרונות שיאפשרו נגיד צ'יפים שיוטמעו בכל מעטפה בעלות של פחות מסנט. היום רוב הצ'יפים שמזהים עובדים על גלי רדיו ובעצם יעבדו על גלי קול, מה שמוזיל את זה משמעותית, מוריד סיכונים של מחלות וקרינה. בעצם כל מעטפה שתעביר בדואר תדע בכל רגע מתי השליח לקח אותה ואיפה הוא שם אותה. ואני חושב שהצעדים האלה יובילו לחזון הגדול של עולם רצוף ומחובר. אביב, אלון, אלי, יובל, יש בפלטפורמות שאתם מריצים משמעות לאומני צ'אנל? יש לכם איזשהי ממשק עם אופליין? כן, בטח. יש המון חשיבות לדבר הזה, ואני מסכים פה עם אלעד שהדבר הזה הולך לצבור תאוצה. אנחנו רואים את זה גם בחול, כמו שאחיה אמר, אמזון פותחת חנויות אופליין. זה משהו די דרמטי. אגב, נזכרתי שב-97, כשהם עוד היו חנות ספרים מוזרה, לא יודע, מוזר שמוכרים ספרים, הדבר הראשון שמוכרים ברשת זה ספרים, ברנז אנד נובלס תבעו אותם ואמרו, אסור לכם לקרוא לעצמכם חנות ספרים. אתם לא חנות? אין חנות? אין מדפים? אין חלון? אז עכשיו התשובה. כן. אז יש להם באמת עכשיו כניסה גם לתחום האופליין, ואני חושב שבסוף, מה שאלון אמר פה הוא מאוד נכון. אנחנו בני אדם, בואו נשים שני הדברים בפרופורציה, חיים גם באונליין, גם באופליין, גם במובייל, גם בזה. יש פה איזו התלהבות גם מהדבר הזה, כמו שהתלהבו ב-98 מהכניסה של האינטרנט. זה, די, זה כבר חלק מהחיים. ואני חושב שבסוף היום, לדוגמה אצלנו, התפיסה אומרת שאתה צריך לתת ללקוח את מגוון האפשרויות הגדול ביותר. כמו שאנחנו נותנים לו גם ספקים ישראלים, גם יבוא אישי וכו', לתת לו יכולת לרכוש ולקבל מידע בכל הפלטפורמות, אם זה מובייל, אם זה אונליין, אם זה עם שחקני אופליין. אנחנו חסידים של שיתופי פעולה, ואנחנו מחבקים אלינו המון ספקים. יש חנות שבה אני יכול ללכת ולקחת את מה שקניתי אצלך ולקבל את זה בדליברי? יש היום רשתות כמו אירופלקס, הולנדיה, אופטיקה אלפרין, קרוקס ואחרים, שאתה יכול לקנות אצלנו בפלטפורמה של בייטו מה שאתה רוצה, ומיידית באותו רגע אחרי דקה עם הסמארטפון להיכנס לסניף של קרוקס אנד מור, או להיכנס להולנדיה, לקחת את המוצר, בדרך אגב, בדרך כלל ב-30-40%, 50% לפעמים פחות מהמחיר ריטייל, ולהגיע איתו הביתה. זאת אומרת, החוויה היא באמת מכל הכיוונים. גם, אני מסכים בגדול, יש לי הסתייגות קלה לגבי האמזון, מסכים בגדול, גם אצלנו באתר יש עולם שלם של שירותים שמערבים, מה שנקוראים אומני צ'אנל, זה לא אומני צ'אנל הקלאסי, זה יותר לרכוש באתר ולקבל משהו בעולם הפיזי בזול יותר, בטוב יותר, בחבילה אחרת כזו או אחרת, אטרקציות ושירותים. לגבי אמזון ספציפית, שאלתך על הטיסנים, הטיסן זה כלי, זה רק שאלה של זמן. אני חושב שיש פה משהו יותר עמוק, ספציפית אצל אמזון, לא אצל כל השחקנים. אני חושב שהם בפנטזיה שלהם היו רוצים לבטל את האופליין בכלל. זה שב-16 ערים באמריקה, אתה יכול להזמין ולקבל תוך שעה כל דבר, זה איזה רצון בסאבטקסט של הפעילות הזאת, לבטל את האופליין. לומר לך, תחסוך זמן, פנה יותר זמן לעצמך, יש מי שיעשה לך את זה, זה יגיע עד הבית, אבל הם באמת, באמת הסמן הימני, זה רק הם. בעולם, נקרא לזה הרחב הכללי, באתרים ישראלים בוודאי, וגם באתרים בחול, כמו שאלה ציין, תמיד יש איזשהו שילוב. נכון שרוב הפעילות שלנו היא פיור פליי, אבל יש המון המון נגיעות בפיזי. אני חושב שאתה אומר, לא ברור לאיפה אתה הולך, כי מצד אחד אמזון, אתה אומר, מצידם היו הופכים את כל עולם האופליין לעולם של לוגיסטיקה ושילוח. אני חושב, אמזון ספציפית כן, אני חושב שזה מה שהם רוצים. אבל אני חושב שאבי וגם אלון אמרו שיש כאן משמעות לחוויה של לבקר בחנות, לראות את המוצר ולחבר אותה עם האונליין. אמרתי בפנטזיה שלהם, אני במציאות, בוודאי שהחנויות לא ייעלמו, יש חוויות קנייה שהן פיזיות לחלוטין,
שאדם רוצה לחוות אותם בצורה פיזית. אבל יש גם הרבה חוויות קנייה, פונקציונליות וגם רגשיות, שקורות ברשת וזה ילך ויתגבר. זאת אומרת, הקונפליקט קיים, זה יפגע בחנויות, אני חושב שזה כבר פוגע בחנויות המסורתיות בכל מיני מקומות בעולם, כולל בישראל. זה אף פעם לא יהיה 100% אונליין, ברור שלא. יש המון דברים שאתה תרצה, כאדם, to spend time, כי זה חוויית, לקנות זה גם חוויה. כן. אחיה? יש, יש מספר case studies של אומני צ'אנל. case study בעיניי הכי מדהים זה של חנות אופנה לנשים שקוראים לה רבקה מיינקוף. יש חנות כזאת. של? רבקה מיינקוף, זה מותג אופנה לנשים שייצר חוויה שמתחילה במובייל, עוד לפני הקנייה, שבה הקונה בוחרת את הפריטים שהיא רוצה למדוד בחנות. כשהיא מגיעה לחנות, ויש חנות פיזית כזאת בניו יורק, חנות מדהימה, היא לא רואה מוכרים, היא רואה וידאו וול. בוידאו וול היא ממשיכה את החוויה שהיא התחילה בחנות, החנות כמובן מזהה אותה כשהיא נכנסת, וכשהיא נכנסת לחדר ההלבשה, חדר ההלבשה יש בו מראה. המראה זה גם וידאו וול, זה לא מראה רגילה. היא יכולה ללחוץ על כפתורים שמשנים את התאורה בחדר, שבאמצעותם היא יכולה לראות איך היא תראה עם אותה סמלה שהיא הזמינה כבר בבית, שאותה היא רוצה לנסות. אממה, טעתה אולי קצת במידות, אז היא נוגעת שם על המסך מגע ומבקשת מידות אחרות ונעליים אחרות, והיא לא יוצאת מחדר הלבשה, המוצרים מגיעים אליה, היא מודדת את הכל, בסוף החליטה שקונה זוג נעליים חגורה ומכנס, היא מבצעת את הרכישה על אותה מראה שהיא בעצם אותו וידאו וול, יוצאת מהחנות, זה מחכה לה, היא לא רואה שום מוכר ולא מעבירה את הכרטיס אשראי באף מקום. זו חוויה שמתחילה בבית, במובייל, ממשיכה בחנות ונגמרת בסוף באיסוף המוצר מהקופה. אולי הדוגמה כאילו הקיצונית של חוויית אומני צ'אנל, יש דוגמאות כאלה של רשת שקוראים לה Game Store, זה רשת של חנויות למשחקי מחשב, רשת אמריקאית מאוד גדולה, שברגע שהצרכן נכנס, ה-i beacon מזהה מי הוא אותו צרכן, פותח לו את האפליקציה ומתחיל לדבר איתו על המשחקים שהוא יודע שהוא משתמש בהם, וכשהוא נמצא מול המדף של משחקים שרלוונטיים לו, הרשת בעצם מתקשרת עם אותו קונה בחנות, ויש גם מחקר שאומר ש64% מהצרכנים האמריקאים מעדיפים לדבר עם קיוסק דיגיטלי בתוך החנות מאשר עם מוכר, מאשר עם איש מכירות, בחוויה שמתחילה בבית במובייל, נמשכת משום שהחנות יודעת לזהות שהרגע נכנס לקוח מסוים ונגמרת בסוף ברכישה. והקייס האחרון המדהים ביותר, תשאיר דקה לאחיה, הוא חם כבר על המייק. כל עוד כל הסיפורים שלו נגמרים בסוף ברכישה, מבחינתי זה בסדר. כן, ובכרטיס. נכון. כי אם זה לא קל, זה חבל. זהו. כמו שסיכמנו. אחלה, זאת. יש איזה קייס בקניון בקליפורניה. קצר, קניון בקליפורניה. קייס אמיתי. צרכן נכנס לחנות כמו פוטלוקר כזו, עומד מול נעלי נייק. האי ביקון מספר כרגע לחנות מתחרה שהוא עומד מול נעלי נייק, ואז החנות המתחרה מקפיצה לו הודעה, יש לך 100% הנחה על הנעל הזאת אם תגיע אלינו לחנות, עם טוויסט קטן שההנחה יורדת ב-1% כל אחד שנייה. זה אומר שיש לו דקה וחצי להגיע לצד השני של הקניון ולקבל אותה. קייס מדהים, אנשים רצו כמו מטורפים. בנעלי ספורט זה עובד. כן. תראה, שאלת על העתיד, מה יהיה בעתיד? עכשיו, אני חושב שלפעמים מסתכלים על העתיד כעל איזשהו אופק רחוק, ואני בדרך כלל אוהב להסתכל על העתיד קצת יותר כמעגל, כסייקל. כי בוא ניקח את הסלולר, זו דוגמה נהדרת. בסלולר חווינו איזושהי חוויה מאוד מטלטלת בנגיד עשור האחרון. לפני 15 שנה בערך הוויס היה המלך, אחרי זה באו הודעות הטקסט, הווסים, ערכים המוספים, שירותי התוכן למיניהם. וברגע שכל השחקנים, נגיד בעולם אפילו, ישרו קו על האזורים האלה של שירותי התוכן למיניהם, וכולם נותנים פחות או יותר את אותו היצע בעניין הזה, אז הצרכנים חזרו לדבר על הבייסיקס, שזה השירות, לפעמים המחיר, במדינות כמו שלנו נגיד, אבל נגיד גם המהפכה הזאת עבור על השירות ועל איכות הכל. כי עדיין מדברים עם הטלפון. ואני חושב שאצלנו בכלל, כמגמה גלובלית בעולם האי-קום, אז כולם יעשו את כל אותם צעדים של לייצר חוויה נהדרת ולייצר בלדרות פנומנלית ולהציע אומני צ'אנל מושלם. ואחרי שכולם יישרו קו לכל המקומות האלה, יחזרו לבייסיקס, והבייסיקס בסופו של דבר יהיה הטראסט. עכשיו, למה אני אומר את זה? לא רק בגלל איפה שאני עובד,
אלא בגלל שאני חושב שבסופו של דבר כולנו בני אדם, אם לא נאמין בסופו של דבר בפלטפורמה שמספק לנו את המוצר או השירות, ולא נאמין שנקבל את התמורה המלאה עבור מה ששילמנו עליו, ולא נאמין באותו אמצעי תשלום שבסופו של דבר מאפשר את כל הדבר הזה, אז כנראה שהעסק עוד פעם יחזור אחורה. עכשיו, הבוקר זה היה בכל החדשות, כל הסיפור הזה של דליפת מידע ו-JP Morgan, ואנחנו מדברים על טארגט לפני שנתיים. עזוב JP Morgan, אשלי מדיסון. כן, יש לנו משנה. תרימו יד מי שמפחד שהשם שלו יצא. תרימו יד. אף אחד? חבר שלי. מי פה מפחד שתצא רשימה של לקוחות אשלי מדיסון? אף אחד לא נרשם. שלום. סוף, אתה לא רואה. לא הייתם שם, לא שמעתם על האתר הזה. פתאום כולם בשקט. אשלי מה? אז... אז בסופו של דבר אני חושב שפה באמת לארגונים, כאילו המסורתיים, הכבדים, למשל חברות כרטיסי אשראי למיניהם, יש תפקיד מאוד מאוד חשוב במהפכה הזאת, כי בסופו של דבר הם יספקו את הבייסיק, את הבסיס, את הטראסט. עכשיו יכול להיות שיהיו תחליפים לדברים האלה, אבל אם לא יהיה טראסט, לא יהיה בסופו של דבר ייקום. אין פה לצערי, באמת לצערי, גם אף אישה בפאנל, יהיו על הבמה הזאת עוד נשים ורבות, אני מבקש לא לדאוג, אבל אני אייצג רגע את מה שלמדתי מבת הזוג שלי. כשאני הולכת לקנות חזיות, אז הפטנט שלי הוא כזה, וזה לא שלי, זה של הרבה מאוד נשים. הולכת לחנות הכי שווה בכיכר המדינה, בוחרת את מה שאני אוהבת, זה מחירים שלוש ספרות בגבוה ולפעמים גם יותר, נכנסת לתא מדידה, בודקת שזה מתאים לי, מצלמת את התגית עם הברקוד, עם המספר סידורי, סיריאל, והולכת הביתה. ואז מוצאים באתרים בחול את אותן חזיות במחיר של כמה בנות? שליש? רבע? פשוט כאילו אין קשר בין מה שמוכרים בארץ, ועכשיו אני כבר חצי שנה בענייני ילדים, אז כאילו כשאתה קונה מוצרי ילדים, דולר שווה 10 שקלים. זה היחס המרה, כי מוצצים ב$3, עולים 30 שקלים בישראל. חליפת שבעה בגדי גוף קארטרס, $16. או 199 שקלים, זה דולר ל-13 שקלים, שערי המרה לא סבירים כאלה. ואני רוצה לשאול אתכם, מתי העניין הזה, הכאב האמיתי הזה ייפטר? מתי אני ארגיש בתור לקוח ישראלי שאני יכול לסמוך על המחיר של האתר הישראלי, ואני לא חייב קודם לבדוק באתר האמריקאי בשביל לדעת שלא דופקים אותי? לא, אתה נכנס לזאפ ובודק. זה כבר נפטר הנושא הזה. הדוגמאות האלה זה מהחודשים האחרונים. אתה פשוט צריך להיכנס לזאפ ולבדוק. אני בטוח שצנזרת שאשתך חזרה הביתה ונכנסה לבית to USA. כדי לבדוק את המחיר לחזיות. שילמו לי כדי שאני אצנזר את זה. זוכה להגיד את זה, אז אני מאמר. אבל בגדול, באמת יש היום כבר יכולות לגולש הישראלי, כמו בשירות של בית USA וכמו בשירותים אחרים, לייבא כל מוצר מארצות הברית עד פתח הבית בישראל תוך ימים ספורים. צריך לקחת בחשבון שצריך להוסיף גם את עלויות השילוח ואת המיסוי, שלשמחתי פה הרגולציה באמת משתפת פעולה והרוכשים מאוד מודעים לזה, יודעים לקנות עד $75. זה הצעדים הכי טובים מבחינת הקהל, ואני חושב שפה באמת האפשרויות כבר פתוחות, זה לא מתאים לכל המוצרים. כן, נכון, אבל מה שאתה אומר בעצם, אני בתור בייטו לא אכפת לי. דרור. אני בארצות הברית. אבל דרור, זה בעיה... זה זאפ השוואת מחירים. זאפ נולדה בדיוק בשביל לפתור את הצורך הזה. לפני שאתה עושה רכישה, אתה צריך להסתכל על כל החלופות. אני באמת, שזה לא ישמע כמו פרופוגנדה, אבל זה בדיוק העיתוי שבו הצרכן צריך להיכנס לזאפ השוואת מחירים, להשוות חלופות בחנויות המקומיות והחלופות הבינלאומיות. זאפ ואיביי בשיתוף פעולה. כן. יש סלרים מאיביי שמוכרים מוצרים שחנויות מקומות מציגות. יש הרבה מאוד מוצרים שהדוגמה הזאת שנתת, אי אפשר להכיל אותה עליהם. בהרבה מאוד מוצרים, החלופה המקומית היא חלופה לא פחותה מהחלופה הבינלאומית, לרבות נושא האפטר סייל סרוויס וכדומה. אוקיי, אבל זה בדיוק בשביל זה, זה הפשבר מחירים כאלה. אבל נדמה לי שנכון להפנות השאלה לאלה מוואלה שופס, שבעצם ריטל ישראלי. כן, אני רוצה לחלק את התשובה לנתונים שנתת פה כמדגם מייצג, לשני חלקים. יש חלק אחד שהוא חלק רגולטיבי, אין לנו מה לעשות עם זה, זאת אומרת כאתר ישראלי אין לי מה לעשות עם זה. אם הרגולטור החליט שלמוצרים עד $200, אז אין עליהם לא מע"מ ולא מס קנייה ולא מכון תקנים וכו' וכו', אז זה לא שלצורך העניין לא הריטיילרים בישראל ולא אתרי הסחר בישראל הם מרוויחים יותר ובגלל זה המחיר גבוה, זה פשוט ענייני רגולציה מאוד פשוטים. לפעמים אגב, עלויות המשלוח או במקרה שזה עובר את הסף והשחרור זה יוצא מאוד קרוב, לפעמים זה הרבה יותר זול. זה רק זה? רגע.
זה רק זה, דולר הופך לעשרה שקלים רק בגלל עליות שילוח. שנייה. עכשיו אני הולך לחלק השני. זה חלק, לדעתי, יותר מורכב, פחות מדברים עליו. הסיבה שבאתרים בחו"ל המחירים זולים יותר הם לעתים לא רק הרגולציה שחוסכת פה את המיסים, זה גם עניינים של מבנה שוק. בישראל מבנה השוק, לצערי גם באונליין הישראלי, הוא משקף, אני קורא לזה עיוותים ואי שקיפויות שנוצרו בריטל, בקמעונאות המסורתית לפני המון שנים, ובאיזשהו אופן מעוות ממשיכים להשתקף בסחר האלקטרוני. אני אתן שתי דוגמאות קטנטנות. הראשונה, כנס לחנות, לצורך העניין, ריהוט ממוצעת, אני לא מדבר על איקאה, כנס לחנות חשמל ממוצעת, אין שום קשר בין המחיר שמוצג על המוצרים לבין המחיר שהדבר הזה נמכר בפועל. שלושה אנשים נכנסים לחנות, רואים מכשיר ב-6,000 שקלים, לפי הפרצוף ולפי יכולות מסע ומתן, שלושה אנשים ייצאו עם שלושה מחירים שונים. Mm-hmm. באונליין הישראלי במשך שנים שיקפו באיזושהי צורה את התהליך הזה בריטל. היה מכירות פומביות, היה מכירות אישיות, היה מכירות נסתרות, היו כל מיני... מכרז הפוך. מכרזים הפוכים. פי אלף, היו כל מיני אתרים. צריך להיות סטטיסטיקאי להבין אותם. אני יכול להגיד לך שבוואלה שופס כל המחירים שלנו חשופים, המחיר שמוצג הוא המחיר הסופי, זה מקשה מאוד. זה מקשה עלינו כי הריטל עושה עדיין הכל כדי לבלבל את הלקוח. אני חושב שפה יש יתרון גדול לאונליין שלא כל האתרים מנצלים אותו, להגביר את השקיפות לצרכנים. What you see is what you get. אתה לא צריך לעשות עם מסע ומתן, אתה לא צריך לנחש בכמה אתה יכול לקנות ממני. אין מכרזים? אין מכרזים. בוואלה שופס אין מכרזים. יש מחיר לכל דבר. לעתים זה קשה לספקים, לעתים זה קשה לריטלרים שאנחנו מתמודדים איתם, אבל מה שאתה רואה זה מה שאתה קונה. אני חושב שהעיוותים האלה מהריטל שהמשיכו להשתקף ומשתקפים עדיין שנים באתרים אחרים בישראל, הם פשוט עקומים מהיסוד. מטרת האינטרנט זה להגביר שקיפות. דרך זה גם יורדים המחירים. כי אם המחיר אצלי חשוף והוא זול, אז גם הריטל יוריד את המחיר. אז גם האתר ליד יוריד את המחיר. אז לקחת אותי מנקודה כואבת אחת לנקודה כואבת שנייה, וזה השקיפות. יובל, מחיר שקוף והוא מחיר שקוף? אז אני אומר, יש בעצם שני גורמים עיקריים לפער העצום הזה במחירים. אחד הוא נורא נורא פשוט. כשאני קונה מוצר ישירות מסין או מ-eBay, לא משנה, מכל פלטפורמה מחול, אני בעצם חוסך את כל שרשרת היבוא שנמצאת בתווך. שזה אומר היבואן המקומי, שזה אומר הספק המקומי, המפיץ המקומי, החנות וכולי, כולם צריכים להרוויח בדרך. זה גורם אחד, אני חוסך את כל השרשרת הזו וקונה ישירות מהמקור. הדבר השני, ופה אולי אלי לא יסכים להודות בזה בבמה הזו, אבל אני ישבתי בתפקיד הקודם שלי במקום של יבואן רשמי. עכשיו, אין כזה מושג יבואן רשמי יותר, לדעתי, בעולם. זאת אומרת, זה לא קיים יותר המושג הזה. ברגע שהגבולות נפרצו, ואתה יכול לקנות כל מוצר מכל מקום שאתה רוצה. אבל בעצם מה שמגביל מאוד פה את התחרות בארץ, זה לצורך העניין, אם יבואן רשמי כלשהו בא עכשיו ולמכור מוצר אצל אלי, ואלי אומר, בוא נה, אני רוצה לפרנק את הלקוחות שלי, ולחתוך את המחיר, להרוויח 5%, או אפילו לא להרוויח בכלל. אני עושה את זה ברמה יומיומית. הוא לא יכול לעשות את זה. למה הוא לא יכול לעשות את זה? כי בעצם היבואן הרשמי מגביל אותו. הוא אומר לו, אדוני, אם אתה עכשיו שוחט את המחיר... שנייה, יכול להיות שהוא לא אוהב את זה, אני עושה את זה כל הזמן. אם אתה עכשיו שוחט את המחיר, אני מקפיא לך את הסחורה. מה שיובל אומר הוא נכון. וזה מה שקורה. אבל אני אגיד יותר מזה, השקיפות היא מאוד חשובה, אני מסכים עם הנושא הזה, בייחוד לגבי ההסברה ללקוח מאיפה המוצר מגיע, אם הוא מגיע ביבוא אישי, הוא מגיע ביבוא ישיר, ומי היבואן וכולי, ביבוא מקומי, סליחה. אבל אני חושב שהנושא של השקיפות הוא לא בהכרח רק המחיר החשוף. המחיר החשוף לא בהכרח אומר שקיפות. זאפ, אלון יכול להעיד על זה, מפוצצת במחירים חשופים של חנויות שכשאתה נכנס אליהם, אז לקחו את המוצר, הפשיטו לו את האור, הפשיטו לו את כל הפונקציות, שמים לך מחיר של 999, ובסוף אתה בא לקנות, אז אומרים לך, אבל אם אתה רוצה עברית, אז עוד 200 שקל, ואם אתה רוצה גרסה שהיא באמת יבואן רשמית, תוסיף עוד ותוסיף עוד ותוסיף עוד. לכן זה לא בהכרח מה שאומר שקיפות. לאינטרנט, להבדיל מהאופליין, ויש פה המון אנשים שחיים אינטרנט day to day, יש גם יכולות ופונקציונליות שצריך לדעת לנצל אותה, שהיא שונה מהאופליין. גם ב-eBay יש מאות אלפי מוצרים, נכון אלעד, שנמכרים בבידינג, במכרז, אז זה לא מילת גנאי, יש בסופו של דבר, אם יש יכולת להביא ללקוח את המוצר במחיר יותר זול, בשיטות מחירה חכמות שהטכנולוגיה מאפשרת אותן לעומת האופליין שחייב לשים שלט, אני חושב שזה גם דבר שצריך להשתמש בו, חכם, נכון, בשקיפות מלאה.
עוד דבר אחד שבדיוק קיבלתי הודעה מקודם, שיצאה הודעה עכשיו לבורסה של בייטו, אנחנו חברה ציבורית, שרכשנו פלטפורמה, השלמנו עסקה ממש היום בבוקר, רכשנו פלטפורמה שבאה לתת ליוצרים ולמעצבים ולחנויות בוטיק לפתוח בכמה דקות פשוטות חנות שלהם אונליין, אם אנחנו גם מדברים על שקיפות, ולמכור ישירות מהם ללקוח הסופי, ללא מעורבות בכלל של בייטו. אנחנו משיקים את השירות הזה תחת מותג חדש. האתר כבר קיים, יש בו כמה מאות פעילים. שיקרה, אנחנו נחשוף את זה. כרגע הוא נקרא MyStores, MyStores.co.il, אפשר כבר להיכנס ולהקים חנויות. ואני חושב שזה עוד דבר שהולך לקחת השוק קדימה. בארצות הברית יש שחקנים כמו אצי, שכבר מאפשרים לכל אחד מהבית, לכל מי שעכשיו מייצר משהו, עושה משהו, לעלות תוך דקות לאונליין, מהר, פשוט, ולמכור. בייטו נכנסת היום לתחום הזה כשירות משלים. קוראים לזה איבק. אלעד גולדנברג נראה לי קצת מודאג שם. יש גם את איבק. נהיה טיפה טוב. יש גם את אצי וגם את איבק. אני חושב שאצי בא הרבה שנים אחרי רגע, צלם, אתה יכול לעשות קלוז-אפ רגע על אלעד, הוא קצת נהיה אדום, אני חושב. כן, לא, אלה לא דברים. תראו, בכלל, אנחנו משחקים במשחק מאוד שונה. אני יכול להגיד שעם כל האנשים שיושבים פה מסביבנו, אנחנו יודעים מה אחד השני עושה. זאת אומרת, אנחנו מפרגנים גם להרבה מהלכים. אלי, לדוגמה, לא מתחרה אלינו וואלה שופס בשום צורה. אנשים ימשיכו לקנות מקררים מוואלה שופס כי הם מקבלים אחריות. זאפ עושים השוואת מחירים בצד מאוד אמיץ. כלפי סוחרים ישראלים הם משווים את המוצרים עם אי-ביי שברור שהם יותר זולים במטרה להוריד את המחירים. יובל פתח יבוא מסין בצורה מדהימה שנותן לצרכנים הרבה אמון לקנות מחול מרחוק. אני חושב שיש כאן מגמה שהיא גם לאו דווקא מוטת מחיר, היא מוטת מגוון גדול של מוצרים ומותגים שאין בארץ, היא מוטת שירות שאין בארץ. זאת אומרת, אני לא רואה את זה כאיום על השוק הישראלי, אלא להפך, משהו שמרים את השוק הישראלי למעלה וגורם לו להתקדם לאותה נקודה שאנחנו מדברים שהוא צריך להיות בה כבר לפני כמה שנים. רק מילה אחת על מה שנאמר, זאפ היא פלטפורמה ששקיפות המחירים, האובייקטיביות והסחר ההוגן הם בבסיס של ה-DNA של החברה הזאת, והיא מקפידה על זה משנת 2000 ועד היום, ואני מניח שגם ב-15 שנים הבאות. לא הכל בשליטתכם אבל, לא הכל בשליטתכם. זה יעמוד בבסיס של האסטרטגיה של זאפ, והאסטרטגיה הזאת משום שמיושמת בצורה יחסית מדויקת, גורמת לזה שהצרכן מביע אמון בזאפ יום אחר יום, נכון? שאין מצב של בולט פרוף, ועולם הסחר יש בו כל מיני ניואנסים, אבל זאפ פועלת בצורה מאוד נחושה בכל מקום שבו היא חושבת שייתכן ואולי יש איזשהו סיכוי לסחר לא הוגן, היא פועלת בצורה מאוד נחושה מול הסלרים, ובסך הכל הרוב המכריע של החנויות שעובדות בזאפ עובדות בצורה הוגנת, שקופה ואובייקטיבית. תגיד, גם אתם שמרתם איזה חידוש להשיק היום ב-e-commerce? כן, אנחנו משיקים את זאפ מרקט, שזה למעשה הזאפ של מוצרי המזון. אנחנו נאפשר לצרכן הישראלי, לפני שהוא הולך לבצע קניות של מוצרי מזון, להרכיב את הסל ולבדוק, לבצע השוואת מחירים של סלי מזון ברדיוס מוגדר שהוא יגדיר, ולמעשה נסייע לצרכן לעשות החלטה צרכנית מושכלת גם בעולם המזון. אנחנו מאמינים שבשל החשיבות של סל המזון בהוצאה המשפחתית, המיזם הזה יתפוס כאש בשדה קוצים, וזה יהפוך להיות הדרך החדשה שבה אנחנו רוכשים מוצרי מזון. ואני צריך ללכת לסופר שמצאת לי, או שאני יכול פשוט ללחוץ וזה יגיע? זה רק עניין של השלבים. בשלב ראשון אנחנו קודם כל רוצים להטמיע את הנושא של השוואת סלי המזון במרחב הפיזי והדיגיטלי, והשלב השני היא השלב של ההזמנה ישירות מהנייד. טוב, לפני שהורגים אותי כאן, בואו נעשה סיבוב אחרון, שבו אני רוצה מכם במשפט אחד מכל אחד, מה באמת מייחד את הצרכן הישראלי לעומת עמיתיו בחו"ל. טוב, יובל, תתחיל. אני חושב שהצרכן הישראלי הוא צרכן מאוד מוטה מחיר, הוא צרכן שבודק כל הזמן על כל מוצר שהוא רוצה לרכוש בכל מיני פלטפורמות, מה המחיר הכי זול, אבל עדיין מאוד חשוב לו, גם אם הוא לא אומר את זה, עדיין מאוד מאוד חשוב לו השירות. הוא יכול לומר, כן, עזוב, אני רוצה לקנות בזול והשירות לא חשוב לי, אבל מה שבאמת חשוב לו זה השירות, התמיכה שהוא מקבל, ובאמת האבא והאימא הזה שעומדים מאחורי המוצר. אלי. אני מסכים עם יובל, הצרכן הישראלי בוודאי מאז פרוץ המחאה החברתית הוא מוטה מחיר באופן קיצוני, הוא רוצה לדפוק את הסיסטם, ויש לו סיבה טובה אגב, כי הסיסטם דופק אותו. אני חושב שזו ההזדמנות של כולנו פה, באתרי הסחר האלקטרוני, לעזור לצרכן לנצח את השיטה.
אז כן, הוא מוטה מחיר, אבל, וגם בזה אני מסכים עם יובל, הוא דורש שירות, הוא רוצה לראות שיש מישהו מאחורה, הוא רוצה לראות מה קורה אם יש בעיה, הוא עומד על זה. אני מאושר מזה. אני מאושר מזה. אני חושב שאנחנו האנייבלרים שמאפשרים לצרכן לנצח את השיטה. חד וחלק. אלעד. אני רואה את הצרכן הישראלי עובר שתי טרנספורמציות מהותיות. אחד זה הנושא של להיות צרכן גלובלי, ודיברנו על זה כאן. אנחנו לא נרתעים לקנות מחו"ל, אנחנו לא נרתעים להשוות מחירים ולבדוק אופציות, ולפעמים לא בכדי לבוא במסע ומתן עם מוכר בארץ. והדבר השני זה שפחות מהנתונים שלנו, הקניות הופכות להיות הרבה יותר מתוכננות. יש פחות אימפולסיביות בקנייה של הזדמנות אחרונה היום, ואני לא יודע מה אני אעשה עם זה מחר. אל מול הסתכלות קדימה, חודשיים, שלושה, מה אני צריך, אמרת תינוקות, גם אני בשעה טובה, יש לנו ילדה ראשונה בדרך, מתחילים פחות, ולהסתכל פחות על טוב, שעה טובה. מה קונים לפני כדי שזה יגיע בזמן, כי זה חינוך לצרכנות נבונה לדעתי, שיודעים לשקלל את כל המרכיבים שדיברנו עליהם באי-קומרס ומתנהלים לפי זה. קודם כל שיהיה במזל. שאלת מה ההבדל בין הצרכן הישראלי לבין הצרכנים הבינלאומיים. תן איזה קייס סטאדי, כבר הרבה זמן לא היה. אני חייב להודות שאני לא חושב שיש כזה הבדל. תודה רבה, אחיה. לא, באמת, אני חושב שהנטייה שלנו היא לחשוב שאנחנו מיוחדים, וזה, אני חושב שגם צרכנים גלובליים מחפשים את הבסט ברגן, והציפיות שלהם לשירות הן אפילו יותר גבוהות מהציפיות של הצרכן הישראלי. אני חושב שההבדל הוא ממש בניואנסים. ההבדל היחידי שאולי קיים זה שהצרכן הישראלי לא מקבל את המחיר כמו שהוא, והוא חושב שהוא עדיין יכול לבצע עליו איזשהו תהליך של מסע ומתן. זה הניסיון כאילו קראוט סמארט סיסטם. השוק חינך אותו, כך הוא למד. למעט זה, אני לא באמת חושב שיש פערים. אוקיי, אחיה. בוא נדבר על הצרכן הים תיכוני. אני נוטה להסכים עם אלון, וכמובן שזה גם עניין של פער הדורות. ככל שהדורות מתקדמים והעולם הופך להיות שטוח וגלובלי, אני עדיין חושב שיש איזשהו באמת, בסופו של דבר, כנראה ה-DNA שלנו והקור היתוך וכל המילים המעניינות האלה, יצר לנו קצת איזשהו עניין של באמת הסיפור העתיק הזה שאנחנו לא אוהבים להיות פריירים, אבל אני חושב שיש לזה גם positive side, זאת אומרת, אני חושב שגם הצרכן הישראלי, אפשר לקנות אותו בג'סטות. זאת אומרת, לפעמים ג'סטות קטנות, לפעמים זה ג'סטות קטנות של כסף, לפעמים של יחס, לפעמים של צומי. בסופו של דבר, הוא אוהב את הג'סטות האלה, ואם איבדת אותו מאוד קשה להחזר. כן, אביב. מצד אחד קל, קל לקחת, מצד שני קשה להחזר. אני חושב שהלקוח, או הלקוחה, יש לומר, לישראל, הם מאוד מאוד חכמים. לקוחות פה, בשפה החופשית, לא פריירים. בשפה האמיתית הם מאוד מתוחכמים, הם מאוד חכמים. אני מאוד מאוד אופטימי לגבי הצמיחה של התחום בכלל בישראל, כי הלקוח והלקוחה הישראלית רואים ולומדים גם את החוויה מחול, מארצות הברית, העולם הוא גלובלי, ופה גם יש שירות מצוין שחברות בינלאומיות עושות לנו בשוק עצמו. אני חושב שלא צריך גם לתפוס פוזיציה של לנסות לחנך את השוק ואת הלקוחות, אני חושב שצריך הפוך, להקשיב ללקוחות ולתת את השירותים שמתאימים לקהל הישראלי, ובסופו של דבר אני מאוד מסכים מה שאלעד אמר קודם, האינטרס של כל מי שיושב פה על הבמה וגם של כל האנשים שהגיעו פה, שזה בכלל מחמם את הלב לראות שנה שלישית שזה הולך וגדל, כבר אין מקומות לשבת. האינטרס המשותף של כולנו זה שאנשים יקנו יותר באונליין ויעברו חוויה טובה, והדבר הזה יביא לצמיחה, גם חיסכון ברמה האישית של כל אחד וגם צמיחה כללית במשק. איך סיכמת יפה וחסכת לי. אביב רפואה, ביי טו, אחיה פריד, קהל, אלון רז, זאפ, אלעד גולדנברג, אי-ביי, אלי לוי, וואלה שופס, יובל עטה, צ'יינה ביי, תודה רבה. תודה רבה. אל תשכחו לנסות את מזלכם בהגרלות, זה הזמן, וניפגש בכניסה למסלולים בעוד 25 דקות בדיוק.